שנה ראשונה פרשת נשוא. תודה. ואין צריך לברך עליו. ואם שוטר לחמר על צפונך הקל המאכל, צריך לברך עליו. ובילו, זאת אומרת, הכל תלוי מה הכוונה של האדם. אם הוא שוטר את זה בשביל עיכול, לעכל את המאכל, אז זה לא קשור לסעודה. אז צריך לברך. אבל אם הוא שוטר את זה בשביל לעבר את אהבת המאכל, לגרור את אהבת המאכל, אז זה לצורך הסעודה. אז זה בכלל דברים שבאים מחמת הסעודה, שלא צריך לברך עליהם. אבל אומר... למה להקל זה לא יקרה זאת הסעודה? לא. זה לא לגרור את אהבת האכילה. לגרור את טובת הגוף. ואין לך תועלת פה לסעודה. לגרור את אהבת האכילה זה אומר שאני רוצה לאכול עוד. זה קשור למחמת הסעודה. ומי הוא? כמובן, הרבה פעמים תמצא כוונת האדם לעורר בו תאוות המאכל, והרבה פעמים זה לעכל. קשה הדבר לנקם על הדמילתא בכוונת השוטר, ועל הרוב מכוון להר ולהר. וכאן אני אספק מוכרד לעכל, וכך לא יברך על האדם. ומה גם עוד? זה הרב סתם ככה. מה גם עוד? בלב האחי. הברכה על השפר, למה הוא בא אצל כל אדם? יען כי הוא שורף הגרון, ויש כמה בני אדם להם כקוס מכאיב, ומחמת כן נוהגים לשתות אחר המים תכף מיד. ועל כן טוב להיזהר לאכול דבר שברכתו של אלכוהול, כמו סוכר וכיוצא, קודם שישתה השכר, ויחמם לשתות השכר. וזכו בטוב הרב אדוני המזרח שמימיו בברך על השכר, אלא לוקח מתיחת סוכר ומברך לפותרו. ואפילו אם שותה ביום כוס קטן של שכר על איזה צורך שאינו בשעת הסעודה, היה לו כל הרבה תחילה חתיכת סוכר, כי היה מזומן אצלו בעבור דבר זה. וכבר אמרנו שבסעודה טובה לראותו שמקדשים על היין, אין צריכה לעשות עיכול, כי ברכת היין של הקידוש פותר את כל משקים. וכך יכוון האדם לפתור בו מים ושכר וכל מיני משקים. כן? אז זו הערה כללית, שבדרך כלל כשבן אדם שותה שכר, אז יש אנשים שזה לא טעים להם, זה שורף להם בגרון השכר. למה אתה שותה? הוא נהנה מהפעולה ממה שיהיה אחר כך. אבל הוא לא נהנה עכשיו מהטעם. יש אנשים שכן, הוא נהנה מהטעם עכשיו. אז זה קשה לעמוד על הדבר. ואם באמת הוא לא נהנה עכשיו, הרי ברכה ראשונה מברכים רק על הנעת גרון. הנעת החך. לא מברכים על הנעת מעין. ברכה ראשונה לא מברכים על הנעת מעין. אם אין לו שום הנעה בזה, אז הוא לא יברך על זה שהכל. אז כיוון ש... יש ספק בדבר, אז לכן הוא אומר, טוב שתמיד יהיה לו שיברך שהכל נהיה מדברו על סוכר ויפתור את הברכה של השכר. יש שכר שבאמת אין הנאה בזה. זה אולי בשביל שיחמם את הגרון או... ויש שכר שכן, יש הנאה בזה, כמו ליקר בננות. אז יש כאלה אנשים שזה טעים להם. יש לזה טעם מתקתק, וקצת עם אלכוהול, אבל יש לזה גם טעם מתוק. אז כאן אני חנם, אם מישהו ישתה, אז הוא יברך שהכל נהיה בדברו. אבל אם הוא שותה ויסקי, או משקאות כאלה שהם חריפים מאוד, אז אין לו בזה הנאה. אה? לא, אין זה טעם, אז הוא לא מבין את הטעם. לא יודע, הרב גלינסקי סיפר שפעם אחת, הייתה קבוצה של שיכורים שהם עשו ככה הסכם ביניהם שמי שילך ראשון לעולמו אז הוא יבוא לספר לזה מה נגזר, איך הסתיים איתו הדין. אז אחד מהם הלך לעולם שכולו ארוך, ובאמת אחרי חודש אז הוא בא לאחד החברים שלו, אמר לו תעשו מה שאתם רוצים, תשתו כמה שאתם רוצים, רק ויסקי אל תשתו. אז הוא שאל אותו, מה, למה לא? אז הוא אמר שכשהוא בא למעלה, אז שאלו אותו, למד את התורה?
אז הוא אמר, לא, זה לא היה זה. כאילו, אני לא מאמין בזה, לא שלא מאמין. זה היה קשה לי. אני, מה שעכשיו מזומן, טעים לי, טוב לי, נוהג לי, אני מוכן. מה שאחר כך אני לא רוצה. אז הוא אמר, אז אמרו לו, למה אתה שותה ויסקי? עכשיו זה לא טעים לך, זה מר לך. כלומר, אחר כך יש לך איזו הרגשה כזאת שאתה מסובב, שאתה מחמם אותך, אז למה אתה שותה ויסקי? אז הוא אומר לחברים שלו, שתו הכל, אבל רק מה שטעים לכם עכשיו. שלא תסתבכו שם בבית דין של מעלה. מזה משמע, כן, אם אפשר ללמוד על כמה סיפורים, שהוויסקי הוא לא טעים, גם לשיכורים. רק מה, הם נהנים מהמצב של השכרות. וזה מביא אותם הכי מהר למצב שלהם. אז בשביל זה הם שותים את זה. שותים בטף גם כן. אז בשביל זה הם עושים את זה. כן? טוב. וכבר אמרנו שבסעודת שבת ויום טוב אין צריך לעשות תיקון, כי ברכת היין של הקידוש פותרת כל משקיל. בסעודה של שבת, אז ברכת הבריאה עם גפן, אז אתה פותר את כל מיני משקיל שעבור בתוך הסעודה. טוב לכוון, כמו שכבר אמרנו. טוב שאדם יגיד, הכי טוב אם הוא אומר בפה. גם אם הוא לא אומר בפה, אבל שיחשוב. הרי אני מכוון לפתור מיני משקיל שעבור בתוך הסעודה. לפני הקידוש. זאת אומרת, הרי אני מצוות צריכות כוונה. הוא צריך לכוון, אני בא לעשות עכשיו מצוות קידוש. וביחד עם זה, תצרף, אני בא לעשות מצוות קידוש, אני גם תוכל לפתור את המשקים שבתוך הסעודה. שברכת היין, תפתור לי את המשקים שבתוך הסעודה. זה על הצד היותר טוב. ברגע שאתה מכוון שהיין פותר כל מיני משקים, ברכת גפן, זהו, יש לך עכשיו צ'ק פתוח. כל המשקים שבתוך הסעודה, לא צריך לברך עליהם. כולל גלידה. גלידה, בתוך הסעודה, הרי דעת הרב עובדיה היה, בהתחלה, ככה הוא סבר, שלא צריך לברך על הגלידה. בגלל שהגלידה היא נחשבת כמשקה. אמנם עכשיו זה כפוא, אבל אני מחשיב אותו כמשקה. הרי סופו, כשהוא יימס, אז הוא יהיה משקה. ועל משקה לא צריך לברך, ככה הוא אמר בהתחלה. אבל הסברה הזאת היא קשה. מה זה משנה שזה משקה? אבל זה לא במחמת הסעודה, זה קינוח. אני זוכר שכשהייתי מחמור, אז הלכתי, שאלתי לך מרחי עליו. אמרתי לו, למה הגלידה לא צריך לברך? אמר לי, פשוט שצריך לברך על גלידה בתוך הסעודה. גם ראש הישיבה שלי, חם שלום, הוא חלק, אז כשהרב עובדיה ככה אמר, אז הוא שלח מכתב לרב יצחק יוסף. שהרב גלידה צריך לברך. יש את המכתב בשארית יוסף, חלק ג' הרב יצחק יוסף מביא את המכתב. אבל הרב דוד יוסף, בהלכה ברורה הוא כותב שאבא שלו חזר בו, הרב עובדיה חזר בו. והנה מה הסברה הזאת? מה זה משנה שתקרא לגלידה משקה? הרי הגלידה היא לא נחשבת כדבר שהוא בא מחמת הסעודה. זה לא בא להסביע אותך, אתה לא מורח את זה על הפרוסה, אין לזה שום קשר לסעודה. גם אומר בסוף. לא בא לסמר, כן, לכאורה גם עוגה. לכאורה גם עוגה. למה אני אומר לכאורה? בגלל שהעוגה, גם אם נגיד שזה בא לכינוח, אבל מה מברכים על עוגה? מזונות. מי אמר לך שצריך לברך מזונות? אולי צריך לברך על זה המוציא? אנחנו מברכים על זה מזונות, בגלל שיש לנו ספק. בגמרא כתוב שפת הבא בכסנין, מברכים על זה בורא מיני מזונות. מה זה פת הבאה בכסנין? מה הצופן הזה? אז יש בזה שלוש דעות בראשונים. יש אומרים שפת הבאה בכסנין, כסנין זה מלשון כיסים, ממולאים, כמו בורקס, הוא ממולא מבפנים. או כזה בצק שטרודל שממלאים בפנים תפוחי עץ. זה כיסים. זה תברך על זה בורא מיני מזונות. אבל אם זה בצק כמו לחמנייה מתוקה, ברך המוציא, ככה יש אומרים, ויש אומרים שלא, יש אומרים שלחמניות מתוקות זה מזונות, והבורקסים האלו זה המוציא, ויש אומרים שכסנין זה מלשון כס, תכסס,
מלשון נכסס, כמו בגלה, מצב, נכסס. אבל עוגת שמרים, לפי השיטה הזאת, סדר רכב היה מוציא. אז יש בזה שלוש דעות בראשונים. הרמב"ם, רבי מחננאל והערוך. מה עושים? מה מברכים? מזונות. מזונות, מספק. כי אנחנו לא יודעים. אבל יכול להיות שכשברכת על מוציא לחם מן הארץ, אז פתרת את העוגה הזאת? יכול להיות. יכול להיות, הרי מי שסובר שפטבה וכסנין זה... פטבה וכסנין זה משהו שנכסס, כמו בגלה, אבל עוגת שמרים, תשאל אותו מה לברך, תגיד לך המוציא. אז אם אני מביא חתיכת עוגת שמרים בסוף הסעודה, וזה לקינוח, מה פתאום אתה מברך על זה? יכול להיות שכשברכת המוציא, פתרת את זה. לכן העוגה בתוך הסעודה, לא לברך. חבר מהקידוש. אה, לא מברכים על העוגה. העוגה בתוך הסעודה, לא לברך. חבל מה קידוש. כי הוא... שבקדם הזאת. לפני בקדם הזאת. זה בעיה גדולה. קידוש? ואין לך פירות? פירות זה בעיה, תברך. לא, פריאו לא קשור לסעודה. בגלידה מה קשור לסעודה. גם בגלידה צריך לברך. אמרתי שהרב עובדיה בהתחלה, ככה הוא אמר, לא לברך. חזר בו. גלידה בתוך הסעודה, תברך. ארטיק בתוך הסעודה, תברך. זה לא קשור לסעודה. עוגה בתוך הסעודה, זה בעיה, זה ספק. צריך לברך או לא צריך לברך? זה מחלוקת. אם צריך לברך או לא, זה מחלוקת גדולה באחרונים. אם כי שבמרן, בשולחן ערוך, אם נלמד פשט מרן, אז צריך לברך. כי זה משקיע. על עוגה, נדבר על עוגה. עוגה בתוך הסעודה, פשט שולחן ערוך, בלי להיכנס לכל מה שהאחרונים כותבים, פשט שולחן ערוך, מי שאוכל עוגה בתוך הסעודה, צריך לברך. רק שהאחרונים, הם העירו, אולי העוגה הזאת כבר נפטרה בברכת המוציא לחם מן הארץ שברכת, כמו שאמרנו מקודם. לכן הם אומרים, אתה יודע מה, ספק ברכות להקל. אז זה ידע, בני שחי, האור לציון, הרב עובדיה, זה כבר ספק ברכות להקל, נמצא ספק. אבל נקרא את השולחן ערוך, אני אקרא לכם שולחן ערוך, בסימן קס"ח. מרן מביא על, על המיני מזונות האלו, מיני מזונות, שמברכים על כל דבר שהוא ברכתו מזונות. כמו למשל... כל דבר שהוא פת הבא בכסנין. כן. כל דבר שהוא פת הבא בכסנין. עוגת שמרים. היית רעב ללחם, חצי יום לא אכלת, מישהו הביא לך עוגת שמרים, ואתה עכשיו יושב ככה על התבנית, ואוכל 210 גרם. זה לא רק ב-210 גרם. אם רוגע לקחה שוקל בערך 35 גרם, בערך... בין 30 ל-40 גרם רוגלח אחד, חמישה רוגלחים, אתה כבר מתקרב ל-200 גרם. זה לא הרבה, אדם שהוא עייב, וזה הארוחה שלו, אוכל 6 רוגלחים כבר, הוא נכנס בספק ברכת המזון. זה כבר 210 גרם, כמעט, אם זה 210 גרם, צריך ליטול ידיים, לברך על נטילת ידיים, מוציא לחם מן הארץ על הרוגלח הזה, ואחר כך ברכת המזון. יכול לדעת אם הולכים 210 גרם? תשקול. שבת, מה יש פה? אז בערך, תדע. אם ברוגע לך אחד אני אומר לך שיש 35 גרם, תעשה חשבון. אל תאכל כמות כזאת, אלא אם כן אתה אוכל את זה בתוך הסעודה. אין בעיה. תאכל בתוך הסעודה, יש לך ענבים והסברו. מי שיוכל בתוך הסעודה לפי זה... משקל... משקל מיוחד יש פה, לא? משקל, כן, זה משקל שהוא בלי בטריות. אתה רוצה לשבת? משקל, זה לצורך מצווה. זה כדי לדעת אם אני צריך לברך או לא. אתמול למשל, לקחתי כמה ענבים, והסתכלתי עליהם ככה, הענב הוא מטעי, אז אתה לא חושב שהוא שוקל. כמה יש בזה כבר? כבר דיברנו על זה פעם, אם להכניס ענב שלם לפה, אם יש בזה בעיה או לא. זוכרים?
ולהכניס ענב שלם לפה. מרן בסימן רש ד', מרן הביא שלא להכניס בריאה שלמה. למה? בגלל שאם אתה מכניס ענב שלם, ואתה לא מתכונן לאכול שיעור ממנו, שיעור של 27 גרם, שיעור של כזית, אז יש ספק אם צריך לברך ברכה האחרונה או לא. בן אדם הכניס ענב אחד, אחד בלבד, אבל הכניס אותו ככה כמו שהוא שלם לפה. בפה הוא מרס אותו, אין בעיה. אבל כשהכנסת אותו, לא נגסת אותו לחצי והכנסת, להכנסת אותו שלם. זה ספק אם צריך לברך על זה ברכה האחרונה או לא. אז אני רוצה לי כמה ענבים. עכשיו אמרתי, טוב, מה, זה לא שיעור. אמרתי, רגע, זה לא כשיעור, אז אתה צריך לחתוך. כל הענב אתה צריך לחתוך בין החצי, כי זה לא שיעור. אם אני אוכל שיעור של 27 גרם ענבים, אז אין בעיה, גם אם אתה מכניס שלם. ברכה האחרונה על האצבע, על פרי העץ, כך יהיה לך. אבל אם אתה לא מכניס אותו שלם לפה, אז יש לך כאן ספק. אז אמרתי, טוב, למה להתעצל? יש לי משקל בבית. תוציא את המשקל, תשקול כמה ענב שוקל. כל ענב בערך שוקל 4 גרם, 5 גרם, אולי קצת יותר, זה ענב גדול יותר, אז תשקול יותר. אז בערך, כן, 7 ענבים, 6 ענבים, בערך בין 6 ל-7, זה כבר שיעור, זה לא הרבה בכלל. אתה חושב מה, אם יש אשכול בשביל שיהיה על העץ ועל פרי העץ, שיהיה פה עץ ופרי העץ, ואז אני אכל. זה לא נכון. אם אתה אוכל 10 ענבים, אפילו שאחד אריך, אחד קצר, אחד בינוני, לא משנה מה, אחד גדול, אחד קטן, ב10 ענבים יש שיעור מספיק של זה. גם אם ענב אחד ישקול 2.5 גרם, יש לך כאן כשיעור של כזית, ואתה צריך לברך על זה על העץ ועל פרי העץ. אגב, מותר לי לבוא לקחת ענב, כאילו לקחת חצי ביס, חצי ביס כאילו, ואז עושה ביס, ביס כאילו, ואז זה לא חשוב לנו שלם. כן. זה מה שצריך לעשות. אם אתה לא רוצה לאכול שיעור, אז אל תברך, אל תאכל את הבריאה כמו שהיא שלמה. רק בענב. כל דבר. רק בענב. אתה לא יכול להכניס שלם לפה. אולי, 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 כשזה נכנס, עבר את השיניים שלו, זה עבר אותם כשהענב שלם, או שהוא כבר נגוס. נגוס הזה לא שלם. רק שלם. בן אדם, למשל, מפצח גרעינים, מכניס את הגרעין שלם לפה. אז תשתה רביעית מים, או רביעית קולה, או משהו כזה. אתה מברך בורא נפשות. אתה לא תלך לראה לחצות כל העם, כל גריה כשאתה מעצי. מה, אתה בורס מיידי או ש... לא, כשתגמור לאחר. כשאתה גומר בקח את הצלב, לא? כשאתה גומר לכל ענבים, גרעינים. בדרך כלל, זה מצמי. אלא אם כן אתה אוכל גרעינים לא כלואים. אבל אם אתה אוכל כלואי, כלואי באש, אז באמת זה מלוח. אז אם זה מלוח, אז תשתה רביעית מים. או אם אתה אוכל את זה בסוף הסעודה, לפני ברכת המזון. כן. אה, בגלל שזה לא שבת המינים. לפני ברכת המזון. אז אחר כך, ברכת המזון, כותרת. אז נחזור לעניין של... נחזור לעניין של עוגה בתוך הסעודה. עוגה בתוך הסעודה, תראו, ממרן בשולחן ערוך, בסימן קס"ח, סעיף ח', משמע שצריך לברך. מרן אומר, אם הוא אוכל בתוך הסעודה, שלא מחמת הסעודה. היא אכילהו בתוך הסעודה, את מה? את המיני מזונות האלו. את העוגלח, את העוגת שמרים, אתה אוכל בתוך הסעודה. שלא מחמת הסעודה, טעונים ברכה לפניהם ולא לאחריהם. מרן, מפורש. אז אם תשאל את מרן על עוגה בתוך הסעודה, צריך לברך או לא? שולחן ערוך. צריך לברך.
כן, רק בורא מיני מזונות. לאחרי, לא צריך. על המחיה, לא צריך. למה? כי ברכת המזון, תבוא ותפתור. אבל לפני, צריך לברך. זה דעת השולחן ערוך. אבל, בא משנה ברורה, והוא מעיל, אבל ברורה לך. הרי לכאורה, יכול להיות שצריך לברך על העוגה הזאת המוציא לחם מן הארץ. מה שאנחנו מברכים על העוגה הזאת, בורא מיני מזונות, זה מספק. אבל יכול להיות שכבר פתרנו את זה במוציא לחם מן הארץ. אז לא צריך לברך. עם ההערה הזאת הסכימו כל האחרונים. ויש לנו כלל שספק ברכות להקל אפילו נגד מרן. ספק ברכות להקל אפילו נגד מרן. נכון שקיבלנו הוראות מרן, זה מרן, שולחן ערוך, מה שהוא כתב למעלה. ומה שמרן אומר, קיבלנו הוראותיו. אפילו להגיד לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, קיבלנו. אבל במשום חומרה של ברכה לבטלה, כשיש ספק בברכות, אז אנחנו אומרים ספק ברכות להקל אפילו נגד מרן. אפילו שלדעת מרן, זה נקרא כאילו אתה אוכל בלי ברכה. לדעת שולחן ערוך זה נקרא כאילו אתה אוכל בלי ברכה. אף על פי כן. כיוון שיש לנו ספק, לא יברך. אז מי שאוכל עוגה בתוך הסעודה, מספק לא יברך. מספק. אתה רוצה להינצל מהספק? אז יש כמה רעיונות. הכי טוב, שתשמור את זה לאחרי ברכת המזון. עוד כמה דקות, לא יקרה כלום. אחרי ברכת המזון, תאכל את העוגה, בלי שום בעיה. ברך בורא מיני מזונות, בלי שום ספק. זה הפתרון הכי... א'. תשאיר את העוגה לאחרי ברכת המזון. זה לא יודע שבאיזה אוכל 200 גרם. מה? לא, זה גם בלי 200 גרם, המדובר. זה גם בלי 200 גרם. מה שאני מדבר עכשיו זה אפילו אם אתה רוצה לאכול חתיכה קטנה. 10 גרם. זה לא צריך לעשות? תשאיר את זה לאחרי ברכת המזון. הכי טוב. לא, אני מבין, זה כדי של ברכות. צריך לברכות, לא הכניסים לי לפי מרן. יש ללכות שבא שלא עניין של סקילה, לא מכן לכל חינותים, לפי המסקים שלו. גם שיש ספקות. וכל ברכות דווקא העניין של לא חינותים. זה הזכרת השם. העולם מזדעזע כשהקדוש ברוך הוא אמר לו תישא את שם השם אלוקיך לשווא. העולם לא מזדעזע כשהקדוש ברוך הוא אמר זכר בקיום השם ותקדשו. אפילו קיותי ביני וביניכם. על שם השם. אנחנו אין לנו מושגים כבר. אחרי שזה כבר כל כך נדוש. אנחנו זורקים את הברכות מהפה, ככה, ברוך תנאי מלך העולם. אנחנו לא מתרגשים מזה, מהזכרת שם השם. אבל להזכיר שם השם, אם היינו מעריכים באמת את הערך של הדיבור, מה שאנחנו מדברים, אז היה תופס אחרת. אמר להזכיר שם השם. מה? הרב אמר להזכיר שם השם. כמו שזה צד השתילה, אז זה חיל. מרן אומר, תגיד. כן. תגיד, שאל יותר. אם מרן לא חשש לספק ברכות, אז מה פתאום שאנחנו נחשוש? מרן לא, אבל אנחנו נפיחים. בספק ברכות אנחנו חוששים. זו שאלה לאורך כל הדרך. בברכות אתה רואה כמה חוששים לספק ברכות. ספק ברכות להקל, כאילו נגד מרן. רק מה שיש לנו, מה שכן, החידה כותב בשו"ת חיים שאל, נכון שיש לנו כלל שספק ברכות להקל אפילו נגד מרן, אבל מי שינהג כדעת מרן, אין מזניחין אותו. מי שיעבור ויעשה כדעת מרן, לא יגיד לו, אתה בטלן, אתה לא יודע, אתה עם הארץ, אתה לא יודע מה אתה עושה בחיים שלך. לא, לא, לא. מרן אמר שצריך לברך, יש לו אילן גדול להישען עליו. אין מזניחין אותו, מי שעושה ככה אין מזניחין אותו. אם תראה מישהו שמברך בורא מיני מזונות על עוגה בתוך הסעודה, אל תגיד לו, אתה בטלן, אתה שותה. לא, מרן אומר שצריך לברך. רק לכתחילה, עדיף לנהוג, שב ואל תעשה עדיף. עדיף להימנע. אז מה כן לעשות? אז יש, אם אתה לא, אם בכל זאת אתה רוצה לאכול את העוגה הזאת בתוך הסעודה, אז או שתברך. אם בן אדם יודע, אם בן אדם נמצא בבית שלו, זה הכי קל. תביא איזה משהו שמברכים עליו שהכל יהיה בדברו. תביא חתיכת שוקולד, שלא יוכל להביא אחרי בשרי, כן, אבל את הסוכריה, את הסוכר בכפית, משהו שמברכים עליו שהכל יהיה בדברו. ואתה תברך שהכל יהיה בדברו.
אתה מכוון לפתור את ההוגה הזאת. הרי אם היית מברך... אם היית מברך שהכל נהיה מדברו על ההוגה, היית יוצא לדחה בה? כן. אם הייתי מברך שהכל על ההוגה, התבלבל, היה ככה, נתבל ברך שהכל נהיה מדברו. יצא לדחה בה? יצא. יצא לדחה בה. לא צריך לאכול עוד הוגה בשביל דבריך עוד מסנות. בסדר, בסדר, חלס, יצא לדחה בה. למה? כי שהכל זה שהכל. זה הכל? יביא ביסלי, ביסלי מנסה על דעת כולם, זה לא יהיה אליך, לא? ביסלי, כן? תביא ביסלי. ביסלי, אתה יכול לברך על הדברים בני מזונות, בתוך הסעודה. למה? כי אין עליו בכלל צורה של לחם. אף אחד לא יגיד שמברכים עליו ומוציא לחם מן הארץ. גם הוא נכסס, אבל גם בלי שהיה נכסס. או בקלאווה. לכל העם מברכים עליה הדברים בני מזונות. כי יש בה את כל השיטות. גם זה ממולא, גם זה נכסס, גם זה נילוש בדבש. העיסה עצמה נילושה בדבש. בכלל, אין מישהו שיגיד שצריך לברך על זה המוציא לחם מן הארץ. אז פשוט שלא פתרו את זה בברכת המוציא לחם מן הארץ. אז בתוך הסעודה אתה יכול לברך על זה. אבל אם אתה רוצה לאכול עוגה, עוגה ממש. עוגת שמרים, עוגת טורט. ואתה לא רוצה לדחות את זה לאחרי הסעודה. זה לאכול עכשיו, בא לך לאכול עכשיו. תברך שהכל נהיה מדברו על, על סוכר או על סוכריה. ותפתור גם את ה... תפתור גם את ה... את ה... את ה... לכתחילה לעשות. מה? לכתחילה יכול לעשות. לכתחילה. מי שרוצה לאכול בתוך הסעודה, אז יכול לאכול משהו שמברכים עליו שהכל נהיה מדברו ולפתור את העוגה הזאת. אמרתי, הכי טוב זה לאכול אחרי הסעודה. כן, הבנתי. אתה לא רוצה אחרי הסעודה. אתה יכול לברך את זה, אתה יכול לברך עכשיו. אפשר שבן אדם בבן, בחלק המוציא שלו, יתכוון ב... זאת אומרת, יתכוון שהוא יאכל גם עוגה בתוך הסעודה. אפשר. או, מצוין, אמרנו את זה פעם. זה חכם בן ציון כותב. אם אדם בברכת המוציא שלו, שהוא זוכר, כן, אני ניסיתי כמה פעמים וזה לא עזר. זה לא עזר, לפני שנתתי ידיים, אז אמרתי כן. אני אכוון בפירוש במוציא לחם מן הארץ שאני אפתור את כל המיני מזונות שיבואו בתוך הסעודה, את כל העוגות. נזכרתי בזה כשהעוגות באו. לא, במוציא לחם מן הארץ לא זכרתי. במוציא לחם מן הארץ אתה יכול לכוון שתי כוונות. או שתכוון בפירוש, אני מכוון לפתור גם את הלחם וגם את המזונות. ואז הנה, קיבלתי בפירוש. יצאת ידי חובה. אתה יכול לכוון בפירוש, הפוך. אני מכוון לפתור רק את הלחם, ולא את העוגות. אז יש לי כאן כוונה נגדית שאני לא רוצה לפתור את העוגה שתבוא בתוך הסעודה, ואז אחר כך כשתבוא העוגה, תברך עליה בורא מיני מזונות. אבל לא יותר נכון לכוון לפתור את הכל, כי אז אתה גומר לעוד ברכה... מי אמר? הרי בכל מקרה העוגה הזאת היא ספק. מה שאני לא מברך עליה זה בגלל שיכול להיות שפתרתי אותה והמוציא לחם מן הארץ. כן. כמו שהיא המוציא זה נפתר. אז ממה נפשך? או שתכוון שתפתור, או שתכוון לא לפתור. ואם בזמן המוציא לחם מן הארץ לא כיוונת, אז תברך על שהכל נהיה מדברו. תברך על סוכר שהכל נהיה מדברו, ואז תפתור את זה. ונשאר במי שאבא שלו, רבי אליהו חיים, תמיד היה מזומן לו סוכריות האלה, הסוכריות ה... סוכר נבט. קוביות סוכר. תמיד היה מונח לו, לא בשביל לחלק לילדים, אולי גם, אלא בשביל שכל מקום שיש לו ספק, אם צריך לברך או לא צריך לברך, מוציא סוכריה, ברוך אתה השם, שהכל נהיה מדברו. זה כדי לפתור גם את השתייה, לא? לפתור, או לפתור את השתייה, כן? אבל לא פוטנטים, אבל לא... כן, הכל אותו רעיון. כל מקום שיש לך ספק, אם צריך לברך או לא צריך לברך, תוציא סוכריה, תברך עליה שהכל נהיה מדברו.
כן, בפרשה שלנו אנחנו נקרא מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אז בן ישחי כותב, הגמרא אומרת במסכת מנחות שבזמן דוד המלך היו מתים 100 בחורים בכל יום. 100 בחורים היו מתים, הייתה מגפה, ועמד דוד המלך ותיקן 100 ברכות. וכשהוא תיקן את זה, המגפה נעצרה. והגמרא הסמיכה את זה, הגמרא אומרת, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, ושנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך, אל תקרא מה, אלא מאה. תוסיף שם עוד א', אז יצא שם 100, שוועתה ישראל, 100 השם אלוקיך שואל מעמך. הקדוש ברוך הוא רוצה לברך 100 ברכות בכל יום. אז רבי נשחי כותב, כתוב אדם כי ימות באוהל. בזמן דוד המלך, אז הייתה מיטה, היה מגפה. היו מתים כל יום, היו מתים, תאר לך, 100 הלוויות של בחורים, השם ישמור. 100 הלוויות. דוד המלך עמד ותיקן את הברכות האלו. כשיש את הברכות האלו, כשאדם עומד ומברך, אז הוא עוצר את המגפה. אז הוא אומר, זה, מאיפה הגמרא דרשה 100 ברכות? מזה שכתוב, מה ישראל שואל מעמך? מה, אל תקרא מה, אלא מאה. אז הוא אומר, זה מה כתוב. מה, טוב הוא עליך יעקב. אם יהיה מה, מאה, יהיה 100 ברכות, אז יהיה טוב הוא עליך. לא יהיה אדם כי ימות באוהל, השם ישמור, לא יהיה מיטה באוהל, אלא יהיה טוב הוא עליך יעקב. האוהלים יהיו מתוקנים. אבל תראו כמה ברכה של בן אדם מברך, כמה זה עוזר. לא צריך להיות מקוון ולא צריך להיות... פעם עמד איזה מקובל אחד, לא יודע אם הוא מקובל באמת או לא, אני לא יודע מי זה. אבל כמו שהישיבה שלנו אמר לנו פעם, אמר שיש הבדל בין האשכנזים לספרדים בעברה. אנחנו אומרים בנוסח של ויציב ונכון, הוא מתוקד, הוא מקובל וטוב ויפה. אז הוא אמר, אנחנו הספרדים אומרים, הוא מתוקד, הוא מקובל. קודם תהיה מתוקד, אחר כך תהיה מקובל. בשביל להיות מקובל אז צריך הרבה קבלות אדם צריך לקבל על עצמו. אבל שהוא עצמו אמר, שהישיבה שלנו אמר, שאבא שלו אמר לו, אבא שלו זה היה חם אפרים הכהן. הוא היה זקן המקובלים בדור הקודם. חם אפרים הכהן. היינו שם, אתה זוכר? אבא ציון, כן. אז הוא אמר, שאבא שלו אמר לו, אבא שלו אמר לו שמיום שעמדתי על דעתי, זאת אומרת מגיל צעיר שעמדתי על דעתי, הוא אומר קיבלתי על עצמי לא להפסיק מלחשוב בדברי תורה. אז הוא אמר לו שהוא קיבל על עצמו 20 קבלות בשביל להתחיל ללמוד את ה... לפני שהוא התחיל ללמוד קבלה. 20 כאילו דברים, 20 הנהגות ככה, וזה אחד הדברים. אז הוא אמר לו, ומה עם עוד 19? מה קיבלת על עצמך? אז הוא אמר לו, אמרתי לך רק דברים שאתה יכול לעמוד בזה. עוד 19 דברים, זה אתה לא יכול לעמוד, אז מה לספר לך? סתם להספיד את עצמי, אין לעניין. אבל תראו מה הוא קיבל, הוא קיבל על עצמו, לא להפסיק מלחשוב בדברי תורה. עוד 19 דברים שהוא אחז, שגם הבן שלו לא יכול לעמוד בזה. זה מתוקן ומקובל. אבל הוא אמר שהאשכנזים אומרים, הוא מסוכן ומקובל. ראה אומרים את הטף כמו סף, סמך שלנו, אז הוא מסוכן ומקובל. זה לא להתעסק איתו. בכל אופן, פעם אחת הוא היה באיזה חופה, ועמד שם איזה אחד, והמקובלים מעריכים הרבה, כשכל מילה הוא מדפדף, מדפדף. ככה, ברור. אתה ככה, הייתי פעם באיזה חופה שהרבה צרי ברך הרבה זמן. אז בקיצור, כשאותו אחד עמד ברך, זו בשם השם, יש הרבה כוונות. אז הוא אמר, השם מריך. אז כשהוא סיים, אז חכם שלו אמר לו, זה שהשם גדול ידעתי, רק לא ידעתי שהוא כל כך גדול. ואתה הרחת הרבה. הוא אומר שגם המקובלים פעם, לא היו מעריכים הרבה בברכות, בחופה, בזה, לא ראינו בכל אופן. היו, את הכל היו ככה עושים ב...
היו יודעים את זה מראש. היום יש מקובלים? אה? היו יותר מהירים בכוונות אולי. היו מהירים, בוודאי. הכל היה ככה בחופזה, ככה במהירות. אבל יש ירידת הדורות, יש ירידת הדורות. רק באו פעם לחכם סלמן מוצפי, אבא של רבי בן ציון מוצפי. הוא היה הולך ככה פשוט, היה הולך עם הברית שלו וחליפה. הוא היה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. הוא מקובל עצום. הוא היה לומד, אני חכם בלפתיה, היו יושבים ולומדים 6 שעות רצוף, כל לילה. מ-12 עד 6, כל לילה, 6 שעות רצוף קבלה. 6 שעות רצוף, בלי לקום, בלי לזה. וכשהם היו לומדים, לומדים בלי הפסקות בינתיים, בלי שום דיבורים, בלי פלאפונים, בלי כלום. באו ואמרו לו, שרוצים לארגן שיעור בקבלה בישיבת פורת יוסף, ושהרב יבוא וילמד אותם. אז הוא אמר להם 2 דברים. דבר ראשון, מי אמר שאני יודע קבלה? מי גילה לכם את זה? ודבר שני, הוא אמר, גם אם לומדים קבלה, לא עושים רעש. זה בהצנע. זה נקרא תורת הסוד. חמוקי ירח חייך, אומרת הגמרא, מה ירח בסתר, אף דברי תורה בסתר. זה לא דברים שהם בפרסיה. זה דברים שבפרסיה זה לא ברעש השם. אז זה היה הנהגה. מזה אדם ילמד, אדם שרואה על עצמו שהוא מקובל, תדע לך שהוא סתם בלפן. יש מקובלים היום? יש אנשים שלומדים תורת הסוד, כן? אבל אף אחד לא מכתיר את עצמו בתואר מקובל ולא זה. אם הוא מכתיר את עצמו, תדע לך שזה לא שום דבר. אבל אני חייב לומר שמי שלומד 30, 40 שנה, אתה יכול להגיד. בין 30, 40, זה פחות... המוקחליה הוא כמה שהיה מקובל עצום בעצמו, מעולם לא דרש ומעולם לא אמר שהוא יודע ולא... אפילו ספרים של קבלה לא היו רואים על השולחן שלו. אבל מה שכן, היו יודעים שכל המקובלים באים ושואלים אותו שאלה. והוא היה עונה להם תשובות, כי לא, אז מה הם באים אליו? איך זה? מי שיודע, אז הוא מצניע את עצמו. והלימוד הזה, ואז אמרנו את זה כמה פעמים שהבן איש חי כותב, שהלימוד הזה סייעתא דשמיא רק למי שרוצה להבין, אז זה רק מי שמצניע את עצמו. אבל מי שמפרסם, אז הוא לא יבין. ככה הבן איש חי כותב, שרבי שמעון, כשהוא גילה את ספר הזוהר, אז הוא אמר את המילים, ככה הזוהר אומר, הסבד המשפטים. הוא אומר, בר יוחאי, ידע להסתמר אורחוי. בר יוחאי, כאילו רבי שמעון בר יוחאי, ידע לשמור את דרכו. אז הוא ידע לגלות, להגיד איזה משפט, שמי שראוי יבין את המשפט הזה. מי שלא ראוי לא יבין את המשפט. איך? אתה משחרר מילים. אם אתה משחרר, אז כולם יכולים להבין את זה. לא, אף אחד לא יבין. מי שראוי, מי שבאמת ראוי במעשים שלו, הוא יבין. מי שלא, גם אם הוא יהיה חכם גדול, הוא יהיה נבון ומוכשר גדול, הוא לא יבין. נדמה לו אולי שהוא יבין, אולי את המשל. אבל באמת מה שהוא יתכוון, הוא לא יבין. זה לא תלוי בכישרונות, זה תלוי ביראת שמיים. זה תורת הסוד. תורת הסוד זה יראת שמיים. וזה מילא, זה מובן, שמי שמרעיש על עצמו, אז זה גול עצמי, לא ייתכן. ונשחי כותב, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז הוא מביא שהסמיכות הזאת, הוא אומר כתוב, אל יתעלה לחכם בחוכמתו, אל יתעלה לעשיר בעושרו, ואל יתעלה לגיבור בגבורתו, כי אם בזאת יתעלה למתהלל, השכל בידו אותי. אז הוא מביא, הוא אומר, זה דרך מליצה, זה ככה בדרך בדיחה, הוא מסביר לי. הוא אומר שחכם יבוא לעיר ויגיד, אני חכם, מהר מאוד אפשר לעלות עליו, אם הוא באמת חכם או לא. מה אתה יודע? אתה יודע חשבון טוב? יבוא מישהו שהוא אלוף בחשבון, יעשה איתו תרגילים, ויראה. אם לא, מהר מאוד הוא ייפול. במה אתה חכם? אתה יודע לשחק שחמט טוב? בוא נביא לך פה איזה אחד שהוא משחק טוב, ונראה אם אתה יודע. הוא לא יכול לעבוד על אנשים בדבר שיכולים לבדוק אותו. או אחד שהוא גיבור. יגיד, אני גיבור. גיבור? בוא, יביאו איזה מישהו שהוא חזק, ויתעמת איתו, ונראה אם הוא באמת גיבור או לא. בן אדם לא יכול להגיד שהוא גיבור, להתהלל בגבורה, אם הוא באמת לא כזה. אפשר לעלות על זה. אותו דבר אם הוא עשיר. יבוא בן אדם שיש לו,
ויעשה איתו העסקאות, יגיד לו בוא, תשקיע פה ככה, תשקיע ככה. אם יש לו שטרות של כסף של מונופול, ולא אמיתי, אז יעלו על זה. אבל מה בן אדם באמת יכול להגיד, להתהלל באיזה דבר, ואתה לא תעלה עליו, אם הוא יבוא ויגיד לך, אני מקובל. אתה מקובל? יאללה בוא, ב-12:30 בלילה, היום בחצות, נפרסם פה שיעור בקבלה. ויגיד לך, לא, כמה דלוקים מסתר דבר. זה לא ככה. לא מפרסם לי, אני יודע, עצני הלכת עם אלוקיך. אז הוא אומר, ולא תעלם במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה עברתך עליו. אל תתהלל באיזה דבר שאי אפשר לבדוק אותך, אשר לא תגלה עברתך עליו. ואלה המשפטים אשר תשיב לפניהם. בוא תגיד שאתה חכם, שאתה יודע שולחן ערוך, בוא נראה בזה, בדבר שאפשר לבדוק אותך, נראה אותך. אל תגיד איזה דבר, כן, אני מקובל. ואסור לגלות. רק עוד 40 שנה אתה תעמוד על דעתי, תבוא אליי, אני אגלה לך. זה דבר שאי אפשר לעלות עליו. אבל בכל אופן זה העניין. צריך להיות מתוקן ומקובל, בכל אופן. זה המסקנה. אבל בכל אופן, מכאן נלמד, מהמאה הברכות שדוד המלך תיקן, שלא צריך להיות מקובל. גם ממאה הברכות של בן אדם פשוט, אם הוא באמת אומר את השם ומלכות כמו שצריך, אז במאה הברכות אדם יכול למנוע מגפה מהעולם. לו יצויר, היו אומרים לבן אדם, תשמע, צריך מאה הברכות, כל יום 100 חולים, השם ישמור במחלה האיומה, יהיו בריאים, בזכותך. בזכותך, אתה קבל את העודה אחר כך, יבוא החולה לבית שלך, יגיד לך, תשמע, הצלת לי את החיים שלי. כמה בן אדם היה מתחזק בזה? רק תגיד, אבל את הברכה טוב. אל תגיד, ברוך תנאי מלך העולם, בלי אלוקנו בכלל, ותנאי אתה חותך לחצי, איפה העד יעלה מן הארץ, והעד הצהל ישר הקנאי. תגיד, ברוך אתה, שם, שם, ומלכות, אלוקנו, מלך העולם, זה לא לוקח יותר מ-10 שניות. תגיד, התפוח לא יברח, הלבן לא יברח. תגיד, ואתה יודע שבזכות זה יש את החולה יהודי שיהיה בריא בזכותך. כמה היית מוכן לשלם? כאן לא רק שאתה לא משלם, עוד ישלמו לך. כמה זה מחזק אותנו? מה טוב הוא עליך יעקב? מה, 100 ברכות שהם טובים, אז יהיה לו עליך יעקב. ברוך הבנה לעולם, אמן ואמן. מוכן לגמרי לקשר ולרצה.